תודה רבה למפכ"ל. אני מתכבד להזמין כעת את השר אורי אריאל, שר החקלאות, ומי שלא יודע, גם פיתוח הכפר. כבוד השר, בבקשה. ערב טוב. תודה למפכ"ל על כל מה שהוא עושה וגם על הרצאתו הערב. בהצלחה רבה. אני אנסה לקצר. הייתי עד עכשיו בכנסת בחקיקה ועכשיו אני איתכם, ואני מבקש להתחיל ברבותינו שיושבים פה שמארגנים את הכנס הזה, לומר חובה גדולה לתת חיזוק לבתי הדין הרבניים בכל הדברים, בכל הנושאים, ולקדם אותם מעלה מעלה. אני מבקש ברשותכם לגעת בכמה דברים שהם בענייני דיומה, ואני אעשה את זה במבזקים. אנחנו מדברים רבות בעת האחרונה על גיוס לצה"ל והשירות המשותף. נגיד את הדברים בצורה הברורה. מי שקבע שבנות דתיות לא חייבות לשרת זה ראש הממשלה הראשון דוד בן-גוריון, והדברים עוגנו בהסכמת כל המפלגות בישראל. הדבר הזה מחזיק מעמד 70 שנה וכך צריך להימשך, לא שום דבר אחר. כל הדיבורים על המתקדמים בין מרכאות שהם יודעים איך לשלב את כולם, תניחו לדבר הזה. עכשיו אני אומר ככה, יש בנות מגיעות לגיל 18, הן ברשות עצמם, הן מחליטות, ונניח שבת מחליטה ללכת לצבא, למה לא יינתן לה מרחב שירות שמתאים לבנות ישראל? כמו שאנחנו אומרים לחרדים, אתם ראויים להתגייס, אבל אנחנו נותנים להם לשרת בנים ובנות בנפרד. הייתי אתמול במד"א בקריית אונו, במרכז הכללי שלהם. מביאים לשם חרדים, מביאים בנות, אלה עובדים בפינה הזאת בשופי, אלה עובדים בפינה הזאת בשופי, וכולם מרגישים מצוין. מי המציא את ההוראה שבנים ובנות צריכים להיות יחד בטנק? מה קרה? מה? פרצה המלחמה? הסורים על הגדרות? מה קרה? למה צריך לבחון אותנו כל הזמן ולהכניס אותנו למתחים ולמריבות ולאי הסכמות? הדברים האלה מיותרים. אני אומר לכם כמי שממונה על השירות הלאומי והאזרחי, הבנות שעושות שירות לאומי עושות שירות לא פחות משמעותי מבנות שמשרתות בצה"ל. תורמות לחוסן הלאומי, עושות דברים חשובים. ואני אומר לכם, ככל שאני יכול, אני מעודד את הבנות לשירות הלאומי. אם יבחרו ללכת לצבא, בסדר, אבל צריך לתת להם את מרחבי השירות הראויים. כך עושים השב"כ שמגייס הרבה בנות, אבל נותן להם לעבוד בצורה מסודרת. כך עושים במוסד, אל תגלו, כן, אני פה מגלה סודות. המוסד, יש לו בנות שירות, אנחנו שמחים. הן תורמות, תאמין לי, אמרו לי אנשי המוסד, הן לא יוצאות, הן לא הולכות לישון, נשארות לעבוד, הן אומרים, אנחנו לא מבינים איפה יש להם כוח, 16 שעות, 18 שעות, אבל יש להם תנאי עבודה. יושבות קבוצה של בנות בחדר אחד, ועובדות, עובדות, משרתות את כולנו, נותנות ביטחון, נותנות את כל נשמתם לביטחון האומה, וכך צריך להיות, וכל מי שמאתגר אותנו בדברים אחרים עושה טעות חמורה. לעניין השבת, אני אעשה את זה בקצרה. תראו, אין טעם בכל הניסיונות האלה של המרכולים, והמשחק כדורגל בשבת, ואחרי זה עוברים לאוטובוסים, ואחרי זה למיניבוסים, ואחרי זה למוניות. צריך לעשות שינוי יסודי, רוחבי, מערכתי, למור, יום ראשון יהיה יום מנוחה נוסף, כמו שנהוג בהרבה מארצות אירופה. זה לא חידוש שלנו. חידוש שלנו הוא השבת שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. מה?
אנחנו צריכים לעבור לחמישה ימי עבודה, ואז ביום ראשון כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. מי שרוצה לנסוע לים, מי שרוצה לקנות, מי שרוצה לבלות, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. שבת תהיה שבת מלכתה, לא פחות מזה, מלא, מלא מלא, כמו שאומרים הצעירים. לא, האוטובוסים יצאו שעה לפני שבת, ואלה יחזרו חצי שעה אחרי שבת, כל מיני סידורים. אין חלוקה בשבת. שבת מרגע כניסתה עד צאתה היא שבת קודש, שבת המלכה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו, והיא מקור הברכה, ומי שומר השבת יש לו ברכה, ואנחנו צריכים להקפיד בה, וכך נעשה. מתווה הכותל. החליטה הממשלה לתת לרפורמי מעמד מדינת ישראל. איך? דרך הכותל. הם יהיו שותפים בוועדה הממלכתית שתקבע את ההסדרים לתפילה. לא יקום ולא יהיה בבית ספרנו. אין דבר כזה. ואני אומר לכם שאחרי מאמצים גדולים של כמה חברים, הצלחנו עם הרבנות הראשית ועם מתי דן מיתרת כהנים ואחרים, להביא למציאות שהממשלה התכנסה והחליטה לבטל את ההחלטה הקודמת הראשונה שהייתה רעה, ולהשאיר את מעמד הרבנות הראשית במקומו, כפי שזה החוק, כפי שצריך להיות. הרבנות הראשית היא היחידה שקובעת ותקבע בישראל איך יתנהלו החיים הדתיים. זהו, אין שום שותף אחר, לא רפורמי ולא אף אחד אחר. אני מבקש לתת לכם עוד שני דברים ממשרד החקלאות, שאני השר שנמצא שם. סגרנו תוכנית לשמיטה הבאה, כמו המורים, 6 שנים יוכל כל חקלאי לחסוך, ובשביעית יצא לחופשי, זהו, שמיטה הוא ישמוט. אנחנו, המדינה, שמה 2 שקלים על כל שקל שהוא שם. עוד פעם, המדינה 2 שקלים, בן אדם שם שקל לחקלאי, יש תוכנית בשביעית, שומטים כמו שצריך. אנחנו מקווים שתהיה פה פריצה דרך גדולה, ורבים מהחקלאים יוכלו לצאת לשמיטה שיש להם פת בסלם ולהתקדם. צער בעלי חיים. צער בעלי חיים, יש בו מצוות רבות דאורייתא, ממש. מה? אברכים. האברכים, גפני אומר שהוא כבר לא יודע לספור את הכסף שהאברכים מקבלים. מה אתה רוצה עכשיו? טוב, נדבר אחרי זה גם על האברכים, אבל אני צריך לגמור, כי בועז אומר שנגמר הזמן שלי. בוא, תן לי, סליחה רגע, בסדר, בוא. צער בעלי חיים, תראו, זה דאורייתא, חלק מהדברים. לא המציאו את זה בחמישים שנים האחרונות, שקמו כמה ירוקים או כל מיני שמות ו... התחילו להקפיד בזה. לא, זה מתחיל מהתורה. הקדוש ברוך הוא, משה רבינו. ואנחנו מצווים על המצוות האלה. ואנחנו צריכים לעשות הרבה בשביל צער בעלי חיים. לא כל מה שאומרים היום הארגונים שמחשיבים את עצמם למורי הלכה, לא תמיד זה באמת צער בעלי חיים או לא. לא הם קובעים את זה. ואנחנו בהחלט נותנים לזה משקל גדול. ואנחנו עוסקים בזה, ואנחנו עוסק בזה יותר. אני רוצה לשבח הרב ניסימי את הגרעינים המשימתיים. אלה גרעינים שהולכים למקומות היותר קשים בארץ ישראל, ועושים שם מלאכת קודש, והם הולכים לשם לא בגלל שהם מקבלים משהו, אלא בגלל שהם נותנים משהו. הרב ניסימי, שהוא מראשוני המגשימים והמובילים בעניין הזה, בעיקר בגרעינים. בעיקר בגרעינים, מה שנקרא תורניים, אבל היום יש מכל הסוגים ומכל המינים, וטוב שכך. ואני מברך אותו ומעודד אותו, גם זה בבית ספרי, במשרד החקלאות, ואני אשתדל לעזור יותר. אני מבקש לסיים, ומראש מתנצל שאני עוזב לעניין הבא, לא נגמר יומנו עוד. ולומר מה שאמרתי בתחילה, הרב, צריך, ואני אומר את זה קודם כל לעצמי, ואומר את זה
אחי ואחיותיי בפוליטיקה ובכל מקום. צריך לחזק את בתי הדין הרבניים. זה נכון כך, ואני מקווה שימצאו הרבנים שיקחו ויכתבו איך עושים משילות במדינה יהודית בארץ ישראל לפי התורה. פנינו לרב חשוב, אני מקווה שהוא יירתם למשימה ויהיה לנו את הכלים לעשות את זה ולהוציא דבר דבור על אופניו בכל תחומי החיים. אנחנו מברכים ברכה גם לעמיתי כהן היוזם והמארגן. תראו מה קורה לי עם האח שלי, אתם מבינים, כך קרוב אליי שאני לא הזכרתי אותו, אז מחילה, ותודה רבה, ושתעשה בשנה הבאה שצריכו את בנייני האומה, את האולם הגדול בעזרת השם, השם יצליח דרכך. אני כהן, אני יכול לברך, אני בבא, אני כהן גדול, 1.90 מטר דרך אגב, אז אני יכול לחלק לכם ברכות, אבל תזכרו שתבואו לבית המקדש, אם תרצו לתת לי את המתנות כהונה, בסדר, אז אני... אבל תרצו לתת לכהנים אחרים גם בסדר. אז שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן. תודה. כבוד השר. כבוד השר. כבוד השר. כבוד ידי השר. אני אומר לך שאנחנו מקבלים את מה שאמרת, שנחזק את בתי דין דמות. קבל את מה שאני אומר לך. תנו לנו חוק לבתי דין דנמונות, חוק מיוחד של טריבונלים. תפסיקו להשאיר אותנו כבורים שתלויים בטבור בבית משפט מחוזי. עשו אותנו לעצמאים שמשרתים את מדינת ישראל, להוריד הרבה עומס, יש הרבה עומס, ולהטביע את חותמנו על מדינת ישראל.